זה ליל חמישי, אמא חולמת חלום נוראי. ליל שישי, אבא עושה קידוש, חתיכת לחם מהשאלה לנו. פתאום שומעים מהגרמנים ללכת לעבודה בשדה תעופה. אמא שמעה את הדבר הזה, אמרה לאחי, לך לעבודה. ואמא, שבת? ואז אומרת, ליבי אומר, זה הצלה של כל המשפחה. היא צירפה את זה עם החלום שלה. והיא הבישה אותו את המיל, נתן פרוסת לחם, והזדחפה את החוצה לגשם. הוא הלך לעבודה, חזבות בוקר חזר מעבודה, חזרו לגטע הגדול, והיה גשר לבוא, תמיד חפשי היה. כאן עומד גרמני, ולא נתן לבוא. אז אומר, אני חוזר עכשיו מעבודה, אני רוצה לאבא ואמא, תישאר אתה בחיים. עוד קצת, עוד כמה רגעים לאבא ואמא לא יהיו כבר. הוא שמע את זה, התחיל לרוץ בכל כוחו. והוא רצה לראות עליו, לראות עליו. והוא עברת את הגשר ובסמטאות בא הביתה, סיפר, עומד אקצה להיות. התחיל בכי. אז אני לא מבין אתכם. כל החיים אנחנו פעלים קריאת שמע פעמיים ביום. שמע ישראל, ואל תקרב כל לבבך וכל נפשך. למסור את נפשנו על קידוש השם, פעמיים ביום. וזכינו כזה רגע יקר בחיים, למסור נפשנו על קידוש השם, אתם בוחים. אז לא צריכים כל משמחה, כרגע זה יקר בחיים, שזכינו לזה. יש תפילה נקרא, והאם הדוב דלגת, תחנון. ברגע שאדם אומר לזה, אבל צריכים פה על הארץ, פישוט ידיים ורגליים, כמו בית המקדש, שתחווה בית המקדש. נפלנו כולנו על הארץ, ידיים, פישוט ידיים ורגליים על הארץ, נפלנו, והתחילו להגיד את התפילה הזאת. על באבך תוכחנו, כאם במוות זכרה בשאול מי ידע לך. ובכי היום אמרנו את זה, ואמרנו את לנו שבח, כמובן, גמרנו את זה. פתאום שמענו קולות, קולם החוצה, גמנית. יצאנו, אחי שעבד לילה כבי פתק, כמו כתוב רק תריכון, אמא לילה. בני לא היה מחלל שבת, אם לא הצלה של המשפחה. והיא דחפה את החוצה, יצא החוצה לאדם אדום, אמר, חזרתי עכשיו מודעת לילה. עמדו שלושה גרמנים של סלקציה, אמרנו לה, מה אתה עושה? שלחו, שלחו, שלחו. אז תוך 7:30, לבילים 5 איש נשארנו בחיים. בזכות העבודה של לילה, שבת, הפתק שלו. בזכות שהגרמנים לא נתן לעבור את הגשר, ירה עליו, הוא רץ את הגשר להציל.